לפני כ-100 שנה התחילו הטיסות והתחילו לטוס בעולם, ואז התעוררה שאלה אצל גדולי הפוסקים, האם צריך לברך הגומל אחרי טיסה. והשאלה הייתה שבגמרא כתוב 4 סיבות, 4 מקרים שצריך לברך הגומל, ובגמרא כמובן לא כתוב על עניין של מטוסים, לכן התעוררה השאלה. רוב הפוסקים אמרו שצריך לברך הגומל, מכיוון שזה נקרא מקום סכנה, ולכן צריך, יצאנו ממקום סכנה לברך הגומל. היו שתי צדיקים שטענו וסברו שלא צריך. אחד זה היה רבי אהרון מבלז. רבי אהרון מבלז התנגד בתוקף שלא יגידו הגומל אחרי טיסה. בדרך כלל רבי אהרון לא היה נוהג לחלוק על הפוסקים, זה לא היה העניין שלו. יום אחד נכנסו ושאלו אותו, כבוד הרב, רבי אהרון, למה אתה הולך כנגד דעת כל הפוסקים? אמר להם, אני אסביר לכם. למה אתם אומרים שצריך לברך הגומל? אמרו לו, כי זה נקרא מקום סכנה, וכשאדם יוצא ממקום סכנה צריך לברך הגומל. אמר להם, מהסיבה הזאת אני אומר שלא צריך לברך הגומל. אמר כך, אנחנו נפסוק להלכה שלא צריך לברך הגומל, ואז אנחנו נקבע שהמציאות של הטיסה זה לא נקרא מקום סכנה ונמנע תאונות. והוא מלמד אותנו יסוד מאוד גדול, רבי אהרון מבלז מלמד אותנו יסוד גדול מאוד בדבר הזה. כאשר המציאות היא נפסקת, היא נקבעת לפי ההלכה, לא ההלכה לפי המציאות, אלא ההלכה קובעת את המציאות. ואנחנו צריכים לקחת את זה לנקודה של התחזקות, שכשאנחנו לומדים ומתחזקים בתשובה ובתפילה וביראת שמיים, אנחנו קובעים למעשה את המציאות. רבי נחמן ברסלב אמר שאין שום יוש בעולם כלל. אם אנחנו מסכימים איתו וקובעים איתו, כך תהיה המציאות שלא יהיה יוש. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.